נוטריה, תסתכלו עליה. מה אתם אומרים על הפרווה שלה? טובה או לא? היית עושה ממנה סוודר? לא. לא. שום מגע איתה, בוא נדבר. לא, לא מוצאת חן בעיניכם. לא מוצאת חן בעיניכם. תראו איזה הצגה היא עושה לכם. ממש דומה לחולדה. תראו איזה הצגה, תראו איזה שימוש בכפות הידיים. תראו איזה יופי. והיא הכל עושה לכבודכם, ואנחנו אומרים שאנחנו לא אוהבים אותם. ומה הם יכולים להגיד? מה משום רגש? אולי אם היא הייתה גור. היא די גורה יחסית לזאת שראינו קודם. שום, אני לא רוצה שום נוטריה. לא רוצה נוטריה. אמרת שגם עושים לך המון נזקים. אז ככה, בואו נחזור אליה. תראו איך היא החזירה אותנו ישר לעניין. אתם עוד לא ראיתם את הצבע של הפיניים, את הדמיות. רוצים שאני אתקרב אליה? לא. לא תוכל לנו. איפה זה להכביס? תחשוב שאתה עלי. איך זה? גם הגמילה, אני אומרת לכם. באמת חום.